תודה. הרב מנחם שחור, רם בישיבת מעלה אליהו וישיבה לצעירים ירושלים. שלום רב, בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. טוב, לא היית קודם על הקו, אבל הקדמנו ודיברנו שיש מיזם מאוד מאוד מיוחד שנקרא להאדירה. אז בוא כבוד הרב יספר בעצמו על המיזם הזה למי שעדיין לא הבין מאיתנו על מה אנחנו מדברים. כן, אז קודם כל אני רוצה לציין שהמיזם הזה הוא מיזם שתלמידים יצרו אותו. אני רק מייצג אותם, אבל כל הזמן מההתחלה ועד הסוף של תלמידים צעירים בישיבה לצעירים. המיזם הוא כמו צ'רי דיי של תורה. אנחנו מכירים שעושים צ'רי דיי בשביל לאסוף כסף, והתלמידים בישיבה לצעירים, שתכף נגיד כמה מילים על המצב הנפשי שלהם במלחמה הזאת, הם יזמו מיזם מדהים, שבו מתגייסים, לומדים מכל הארץ, מכל החוגים, מכל הגוונים, להרים ביחד 50,000 דפי גמרא, או פרקי משנה או פרקי תנ"ך, וזה עובד כמו צ'רי דיי. זה יוזמה שדווקא היא בבין הזמנים, כן? לא... בין הזמנים, כן, בבין הזמנים הזה. בשלושה שבועות הללו. כן, 3 השבועות האלה, להגיע ל-50,000, כולם ביחד, או דפי גמרא, או משניות, או תנ"ך, כל אחד מה שמתאים לו, כך שבתקופה הכל כך קריטית הזאת לעם ישראל, יהיה חיזוק של תורה גדול, חוצה מגזרים, חוצה חוגים, כולנו ביחד כאיש אחד, וזו יוזמה שהיא נוסתה בקטן. במשך השנה הם עשו את הדבר הזה בישיבה לצעירים בעצמה, בישיבה לצעירים של מרכז הרב בעצמה, ועכשיו הם מרימים את זה למיזם ארצי. כן. מתי הקמפיין הזה התחיל? הקמפיין הזה התחיל בתחילת בין הזמנים, עד עכשיו נאספו 7,000 פרקי תנ"ך, ואנחנו מצפים להגיע ל-50,000 פרקי תנ"ך, משנה, גמרא, ואנחנו מצפים להגיע ל-50,000, והם יעמדו בזה, בעזרת השם. אגב, אני רואה באמת בקמפיין 7,113 פרקי תנ"ך, משנה, דפי גמרא. אתה יודע הרב לומר לנו כמה מתוך זה תנ"ך, כמה מתוך זה משנה, או שהפילוח הזה לא נמצא מולך כל הזמן? אני לא יודע להגיד עכשיו, כי זה גם משתנה מאוד, בכל רגע זה משתנה. עכשיו, איך באמת מגייסים את עם ישראל לטובת העניין הזה? יש גם איזשהו טלפונים, מערך טלפונים שהם עושים ומתקשרים, האם תרצו ללמוד, האם תרצו... יש קו אחד שמי שמעוניין להתקשר בטלפון, המספר הוא 0522 740 221 0522 740 221. אפשרות נוספת זה לעשות בגוגל את המילה להאדירה וישר להגיע לקמפיין הזה. יפה. אנחנו יודעים לתרום לישיבות, אז אנחנו גם יודעים לתרום תורה לעם ישראל. אני רוצה לומר מילה על החבר'ה האלה ועל היוזמה שלהם ולמה אני כל כך ממש בחצי דקה הרב, כן. בחצי דקה. החברים האלה, כל אחד מאיתם יש לו מישהו במעגל ראשון, לוחם. יש חבר'ה שאיבדו קרובי משפחה מדרגה ראשונה במלחמה. הם חווים מאוד מאוד חזק את הצורך של עם ישראל בסיוע, בהגנה ובכוח של תורה להגן. ומילה אחת, המילה להאדירה, הם לא חשבו על זה. השם חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. מה הפסוק הבא? והוא עם בזוי ושסוי יפח בחורים כולם ובבתי קלעים מוחבאו. אתה אומר זה התשובה, זה התשובה. זה התשובה. איך אנחנו מוציאים את מי שמוחבא בבתי הכלא, את כל השבויים? על ידי הגברת לימוד התורה. על ידי הגדלת התורה והאדירה. יפה מאוד, יישר כוח. הרב שחור, אני מקווה שגם אנחנו תרמנו להעצים ולהגדיל את המספר הזה, קמפיין מבורך מאוד. ושיהיה הרבה הרבה בהצלחה, שנאדיר ונגדיל את התורה בעם ישראל לטובת הצלחתנו והצלחת כולם. תודה. הצלחת עם ישראל. תודה. שיהיה בוקר טוב. העורך שלנו היה משה ארלנגר, הטכנאי משה אזולאי, בהפקה רוני גינט.